ממה שדיברנו בהרצאה, כלומר, אני מתבסס על זה שכל מי שהיה כאן היה בהרצאה שלי, ואם יש משהו לא מובן שאני מקשר בין הדברים, בבקשה לעצור אותי. אני רוצה להתחיל במשפט שאמר קצין המודיעין של ההגנה בירושלים בתש"ח, ראש שירות הידיעות, ראש השי, שזה יצחק לוי לויצ'ה. יצחק לוי לויצ'ה כתב ספר המפורט ביותר על קרבות ירושלים בתש"ח. אני אומר המפורט ביותר כי יצחק לוי לויצ'ה הוא יהודי ששווה להקדיש לו מילה. היה יכולות קליטת הידע שלו היו יוצאות דופן, והוא אחרי מלחמת העצמאות ישב וכתב ספר שנקרא תשעה קבין, ספר אב קרס, שהוא כתב את הזיכרונות שלו במלחמת העצמאות. תשעה קבין, טוב, אתם יודעים למה הספר על קרבות ירושלים בתש"ח נקרא תשעה קבין, תשעה קבין של יופי ירדו לעולם וכו'. מה אני רוצה לומר? שהיהודי, מעבר לזה שהוא זכה להתחתן לא מעט פעמים, אני לא חושב שמישהו הגיע למספר שהוא, כן? אני חושב שהוא הגיע לשמונה פעמים, אני זוכר נכון, שזה בהחלט יפה, אבל הוא אמר, כל מה שהוא כתב בספר, זה הזיכרונות שלו, זה הזיכרונות שלו, ממה שהוא זוכר תוך כדי הקרב, רמת פירוט יוצא דופן, וכשהוא מדבר על שיירת הדסה, יש לו משפט אחד, שזה המשפט שהוביל אותנו בשעה וחצי הקרבות. ובבקשה, אם משהו הייתי רוצה שנזכור, זה את המשפט הזה. אומר יצחק לוי לויצ'ה, ראש שירות הידיעות בירושלים, ראש השי, לכל עם יש טרגדיה משלו, ואנחנו זכרנו את טראומת הר הצופים. לכל עם יש טרגדיה משלו, ואנחנו זכרנו את טראומות הר הצופים. אני מצטט מתוך תשעה קבין. זאת אומרת, על מה מדבר יצחק לוי לויצ'ה? הוא מדבר על זה שב-13 באפריל, שיירה יוצאת מרחוב החבצלת, צמוד לרחוב הנביאים, כשהיא בדרך לכיוון הר הצופים, צריך לומר משהו חשוב, אנחנו נראה את זה בתצפית מסוימת. הנסיעה היא קצרצרה, נסיעה של כמה? אולי 15 דקות. הנסיעה היא מאוד קצרה, גם במושגים תשכיים, הנסיעה היא מאוד מאוד קצרה, מאוד שונה משיירות אחרות שאנחנו מכירים והזכרנו את חלקם בהרצאה. אבל אומר יצחק לוי לויצ'ה, היו לנו הרבה טרגדיות. וכשאנחנו מדברים על מלחמת העצמאות וגם על השנים האחרונות, אנחנו לא חסרים טרגדיות, ברוך השם. אבל אומר יצחק לוי, יש טרגדיה אחת שהיא הטרגדיה, היא הטראומה הגדולה מכולם. לכל עם יש טרגדיה משלו, ואנחנו זכרנו את טראומת הר הצופים. יצחק לוי לויצ'ה לימים, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא לא משמש תפקיד במלחמה, כותב שדברים שקרו במלחמה, במלחמת ששת הימים, כמו דברים שקרו במהלך מלחמת העצמאות, כמו דברים שקרו בין מלחמת העצמאות ומלחמת ששת הימים, נבעו מתוך מה שקרה בין 9:30 בבוקר ל-3 אחר הצהריים, ב-13 באפריל 48. טראומת הר הצופים. ואנחנו נצטרך לספר בסיור הקצר שלנו מה זה טראומת הר הצופים, איפה זה קרה, מה הנתונים, האם יש נתונים, יש הרבה נתונים שאנחנו לא יודעים, כמו לאן נעלמו 22 גופות. האם יום אחד יקום מישהו בכנס הבא, השנה הבאה, בעזרת השם, שהעולם יהיה ומישהו יקום מעל הבמה ויגיד, אני רוצה להסביר איפה עוד 22. הרי 22 גופות זה לא משהו שנמס. זה משהו שמישהו אסף ועשה עם זה משהו. כלומר, מישהו יכול לספר את הדבר הזה. עד היום חסרות? חסרות, אני אספר, אני רק עושה פרומוים. ולכן, ועכשיו, אני אומר, האם אנחנו נצליח לחדש משהו שלא ידענו עד היום? סימן שאלה, בוא ננסה. שימו לב לדבר האחרון, הברור לכולם, אבל זה צריך לומר אותו על השולחן. אנחנו עושים מסלול, אולי היינו צריכים לעשות אולי משהו אחר, כלומר היינו צריכים אולי לצאת מהנקודה, לעלות למקום נפילת השיירה ולעצור. אנחנו עושים משהו אחר, אנחנו יוצאים מכאן, ואני חושב שזה דבר מיוחד, לצאת מכאן לכיוון המקום שבו נתקעה השיירה ב-13 באפריל 48. רבותיי, הליכה לא מהירה, רוב ירידה, יצאנו לדרך. יש לי, אני מעדיף שלא, אם נצטרך אני אשים. אביחי, שמי אפרים. הפניות המעניינות שראינו בארכיון הציוני זה פנייה אחרי מלחמת ששת הימים של ממשלת בריטניה, של האנגלים. פנייה של ממשלת בריטניה למדינת ישראל, שבו הם קובלים ורוצים שיעשו משהו עם בית הקברות הבריטי בהר הצופים. מה קרה? מה עומד מאחורי זה? מה הבהיל כל כך את הבריטים אחרי מלחמת ששת הימים? מתברר שבית הקברות הבריטי, שהוא אחד מחמשת בתי הקברות בארץ הבריטים, שכשמעצבים אותו ומפתחים אותו, האנגלים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, יוצרים אותו בצורה כזאת
לנו קשה לראות עכשיו כי אנחנו לא למעלה וחבל על הזמן, לא נעלה, אבל הוא... אבל הוא מעולה, אז הוא נמצא בצורה כזאת שהוא מתצפת לכיוון ירושלים. כלומר, תראו את האנשים שנפלו, אתם האנשים שנפלו, תראו למה נפלתם ותסתכלו על ירושלים. והפחד היה שיבנו בניינים גבוהים שיסתירו, יש מסמך, שהם מפחדים שאנחנו, מדינת ישראל שנכנסה, כבשה, נכנסה, כן, שחררה את הדרך להר הצופים, תתחיל לבנות כאן ויסתירו להם את הנוף. על מה זה יושב? זה יושב על נקודה חשובה, ואני רוצה דווקא, כן, אני שמח שאני מתחיל עם זה. הבריטים מקימים כאן 5 בתי קברות בארץ. אתם מכירים? באר שבע, רמלה, חיפה, ג'נין וכאן, בירושלים. למה הם בונים פה, למה הם קוברים בתי קברות כאן ולא שולחים לחוץ, לאנגליה, לבריטניה? אז התשובה, מה שלמדנו כולנו בתואר ראשון, באוניברסיטה, מה לימדו אותנו? שלא היה כסף, לא היה כסף. מלחמת העולם הראשונה הייתה מלחמה קשה מאוד, להתחיל לשנע עכשיו עשרות אלפי גופות מארץ ישראל לאוסטרליה, לאנגליה, לכל רחבי העולם, לא יקרה, ולכן קברו במקום. מי שחושב שזה הסיבה, ישר עונה על השאלה הבאה היא, רגע, אוקיי, אז קברתם כאן, ולמה הם נשארו כאן? כלומר, אין את הסיפור של כבוד המת כמו שיש לנו, אפשר להעביר קברים. כלומר, כנראה שיש פה עוד משהו, וזו נקודה חשובה מאוד. בתפיסה היהודית-ישראלית-ציונית, איפה קוברים אדם? ליד המשפחה שלו, ליד הבית שלו, ליד ההורים שלו. בתפיסה הנוצרית-אנגלית, איפה קברו אדם? איפה שנפלת? למה קברו אותם בתי קברות? בעיר הקרובה למקום נפילתם, מי כן, קרבות גזר ברמלה, קרבות באר שבע, קרבות ירושלים כאן. למה? כי אתה עשית את הייעוד שלך, ולכן אתה תקבר כאן. בתפיסה היהודית-ישראלית, ציונית, טוב למות בעד ארצנו. מה זה טוב למות בעד ארצנו? אם צריך, נדע לעשות את זה. אם צריך, אף אחד כאן, כולנו פה יושבים ואומרים שכמו שטוב למות בעד ארצנו, הרבה יותר טוב לחיות בעד ארצנו. זה הרבה יותר טוב. אז מה קורה כאן? קורה כאן משהו, נקודה חשובה, שהבריטים מייצרים כאן בתי קברות, כי כמו ש... וזה כתוב, אני לא אומר דברים ש... זה כתוב. ישו, כן, ניצלה, וזו הייתה מטרתו, להצלב, והחייל שנפל על, כן, בדרך למלחמה, לשחרור ירושלים, לשחרור בסוף הקבר הקדוש, הוא יקבר במקום שבו הוא נפל. אנחנו רואים את זה בצורה משמעותית, כשאלנבי כובש את ירושלים, הוא... לא נדבר עכשיו על התקופה הבריטית, אבל הוא ממש, כן, ההרגשה שלו ושל כל מה שקורה בבריטניה זה שאנחנו, הצלבנים החדשים, אנחנו עכשיו נכנסים לארץ ישראל. בתפיסה היהודית-ישראלית-ציונית זה לא ככה. בתפיסה שלנו, אדם לא מיועד למות. אם צריך, נעשה את זה. איפה אדם צריך להיקבר? אדם צריך להיקבר ליד הבית שלו, ליד המשפחה שלו. איפה שהמשפחה תבקש קרוב אליה. זה בא לידי ביטוי בצורך המשמעותי מאוד. 37 שנים אחרי שחייל נפל, מדינה שלמה מתרגשת כשמחזירים עצמות. למה מדינה שלמה מתרגשת כשמחזירים עצמות? כי אתה לא הייתה ליפול, המטרה הייתה להיקבר כאן. ולכן זה יעלה את השאלה איפה כל ההרוגים שנפלו בשיירת הדסה, שיירת הר הצופים. בואו נתקדם. עד לפני... נפטר ב-74. אבל כדי לומר לעד מי אנחנו יושבים ולמה אדון מופשוביץ, זכרונו לברכה, בנה כאן את הבתים שלו, ולמה לא גרים פה, אני אנסה להסביר בהמשך, אבל נצטרך לעשות את זה מסודר. ומי שיגיע עכשיו, החברות, תיכנסו לצל בבקשה, אם לא אכפת לכם. תיכנסו לצל, זה חשוב. אפשר להיכנס? גם לפי שהשיירה עשתה? לא, לא. לא. אז ליד הבית... אני מבטיח לעשות... אני מבטיח... המכונות לא עברו מכאן שיש... לא, הם לא יכלו. הם אנחנו... אמרתי שאנחנו הולכים בנתיב שהשיירה צריכה... אבל אמרתי, היו עולות להר הצופים. בואות, הם עברו מכאן? כן, ואני גם... כי זה הדרך. שם הדרך לא קיימת. אני אנסה להסביר בהמשך חלק מהדברים. אבל חייבים לתת פה איזשהו רקע, מי שבשמש תכנסו לצל בבקשה. רקע קצר, אלא אם כן תעצרו אותי, איפה אנחנו יושבים מבחינת הסדר הפעולות. ואני רוצה להזכיר את תחילת המלחמה ב-30 בנובמבר 47. זה כולנו יודעים, לא צריך לדבר. בואו נרוץ קדימה ונאמר שבסוף חודש מרץ קרה אסון גדול שנקרא אסון שלוש השיירות. אוי ובוי, קרה משהו. שנקרא אסון שלוש השיירות. שנייה, וידוא הריגה, הלו, איי, לא יודע, זה לא הסוללה כי הוא טען כל הלילה, אז לא יודע. אסון שלוש השיירות, אסון שלוש השיירות זה שלוש שיירות אחת אחרי השנייה, נבי דניאל, קברי וחולדה, מעולה. בעקבות אסון שלוש השיירות, היישוב העברי בארץ ישראל מחליף דיסקט,
ומכאן אנחנו יוצאים להתקפות, לסדרת מבצעים. למה? כי שיטת הליווי הצמוד פשטה את הרגל. לא נצליח לנסוע בתוך השיירה, לחכות שירו עלינו, לצאת החוצה, להוציא את הסטן מתחת לבגדים. למה להוציא את הסטן מחוץ לבגדים? כי בכניסה לשער הגיא יש מחסום בריטי, ויש קצין בריטי, והקצין הבריטי מוודא שלא מעלים נשק לירושלים. מספר את גולדה מאירסון, שבכל שעה שהיא עלתה לירושלים, מתל אביב לירושלים, נתנו לה סטן ורימונים לפרק. אני לא יודע אם אתם זוכרים איך מפרקים סטן, אבל איך מפרקים סטן? זה לא M16 שיש פינים ואז הוא יוצא. סטן, מחברים אותו, עושים נקישה, ואז נקישה כפולה. וזה אמור לעבוד. סטן, שהיו לו 70% מעצורים, 70% מעצורים. כל מי שירה פעם בנשק זוכר מה המשמעות. סטן שיש לו 70% מעצורים, שאתה מקבל אותו מפורק מתחת לבגדים, נכנס לשער הרגע, עברת את המחסום הבריטי בתקווה שלא בדקת, נכנסת פנימה, התחילה הפאזה, התחילה התקפה, יש יריות על המשולן, אתה מוציא את הסטן, מחבר אותו, קנק, קנק, צ'ק, ו... סיכוי טוב שירה, סיכוי טוב שלא ירה, הכל ככה. אז הסיפור הזה הוא שיטת הליווי הצמוד פשטה את הרגל. כן, מספר יונה גולני, שהיה נהג שיירות לירושלים, כתב יומן שנקרא ביומנו של נהג שיירות לבתש"ח. כותב יונה גולני שכשהיינו נכנסים לשער הגיא, זהה, ממש זהה, הייתה נכנסת מתוך הפנים לתוך הצוואר, והיה מתהווה איזה הד כזה בתוך המשוריין, ואתה רואה את המשוריין שלפניך עולה על מוקש ומתפוצץ, אתה יודע מי זה שמה, אתה יכול לבכות, אתה יכול לנשוך את השפתיים, אבל אתה מוכרח להמשיך לנסוע, כותב יונה גולני, כי השיירה מוכרחה לעבור. אתה מוכרח להמשיך לנסוע, כי השיירה מוכרחה לעבור. מה, לא למדנו שום דבר? בתאריך, שמה זאת אומרת? איזה בחינה? אז אנחנו מגיבים. אז אני לא יודע, בתאריך 4 באפריל 48 יוצאים למבצע נחשון. למה? הזכרנו בהרצאה, קרו שני דברים, אסון שלוש השיירות וארצות הברית נסוגה מתת החלוקה, ולכן היישוב העברי בארץ ישראל בהנהגתו של יושב ראש הסוכנות דוד בן גוריון, הוא הדוחף, עברתי על כל כך הרבה מסמכים, עברנו על כל כך הרבה מסמכים, הוא הדוחף לצאת למבצע נחשון, 4 באפריל 48, מה? סליחה? היה גם נס אבל. שמה? שהצ'כים שלחו נשק. 4 באפריל 48, אולי נזכיר את זה בהמשך, גם הגיע נשק למבצע נחשון, 4 באפריל 48 יוצאים למבצע נחשון. אבל, היציאה למבצע נחשון, 1,500 חיילים, לרכז אותם בפרוזדור ירושלים, זה לא דבר הגיוני. למה זה לא דבר הגיוני? כי אם היינו אומרים היום לרכז מול רצועת עזה 1,500 חיילים, היו השבוע, שבוע שעבר, אני לא יודע אם אתם יודעים, היו 1,900 חיילים מול רצועת עזה, אז מה חשבנו? שיש כוננות. אבל להגיד בתש"ח שמרכזים 1,500 חיילים אל מול, בפרוזדור ירושלים, בקריית הנביא, מעלה החמישה, בקיבוץ חולדה, מה זה אומר? שמישהו קצת ככה ביס אלה, אני לא לגמרי מתכוון למה שאני אומר, אבל זה אומר שמישהו, והמישהו הזה זה בן גוריון. למרות שגם הבריטים עוד היו פה אפילו. כן, הבריטים בוודאי כאן, ועל פניו, הם יכולים להתערב, ומצבם יותר טוב משלנו, כלומר, הם יכולים להיכנס פה לסיפור. אנחנו נתעסק בבריטים, במיוחד כאן בשיירה, מה הבריטים רוצים? האם אנחנו יודעים לומר היום, 71 שנים אחרי, מה הבריטים רצו במלחמת העצמאות, מה הם רצו בהחלטת החלוקה? אני אנסה לומר, בן גוריון מחזיק תיק הביטחון בסוכנות היהודית. מה זה אומר מחזיק תיק בסוכנות היהודית? רק שנייה. מאיזה שנה בן גוריון הוא יושב ראש הסוכנות היהודית? אנחנו יודעים כולנו, 1935. ממתי הוא מחזיק תיק הביטחון? מ-1946. מי מינה אותו לשר ביטחון של המדינה שבדרך? מינה אותו יושב ראש הסוכנות היהודית, דוד בן גוריון. דוד בן גוריון הביא להצבעה, מי בעד? והצבעה, ואני ככה. הצביעו, יש הצבעה, ראינו פרוטוקול, יש הצבעה, מתוך היג, מתוך היג, 9 חברים מאשרים אותו להיות שר ביטחון. האם בן גוריון היה מתאים להיות שר ביטחון? כן. למה? כי הוא היה רמטכ"ל. הוא לא היה רמטכ"ל פעם. סליחה, טעיתי. הוא היה, מפקד חטיבה. הוא היה מג"ד. רגע, אתם רוצים לומר לי שהוא היה חייל פשוט? רגע, האם בן גוריון החזיק פעם נשק? כן. מתי כן? ב-1917, הוא ברח לארצות הברית, גויס לגדוד 39 לקלעי המלך, היה, רבותיי, מפקד זוטר. מה זה מפקד זוטר? לא טוראי, רב טוראי, כלומר, סגן מפקד חוליה, כלומר, זה הבדיחה. היא מצומצמת, כן. כלומר, הוא היה זה, באחד הלילות מגיע לבונקר, אגב, הוא ידע לא מעט, עד גיל 14 ללמוד בחדר זה לא מעט, סליחה. כלומר, מגיע סמל המחלקה לבן גוריון, לדוד גרין, ומנסה להעיר אותו, הוא שומר על הבונקר, ורב טוראי דוד גרין לא מתעורר, ובן גוריון, הסמל מוציא את האקדח, ויורה לרב טוראי דוד גרין כדור ליד האוזן, דוד גרין מתעורר בבהלה, עולה למשפט ומורד לדרגת טוראי. כלומר, ב-46, שר ביטחוננו, עד מלחמת העצמאות, זה טוראי דוד
דוד גרין. דוד גרין מכנס את הסמינר, אין לי זמן לדבר על זה עכשיו. הסמינר, הוא כינס את כל ראשי ההגנה, שוב ושוב ושוב, ועשה דיונים. אני רוצה להבין את תפיסת הביטחון. ואחד הפעמים, ההיסטוריון מיכאל בר זוהר מספר שבן גוריון אומר, תגידו כמה נשק יש לנו, נותנים לו מספר, ואז אומרים, תגיד, כמה כדורים יש לנו? והוא מספר, ואז הוא שואל, וכמה מטוסים יש לנו? השנה היא 1946, שואל בן גוריון, כמה מטוסים יש לנו? מיכאל בר זוהר מספר שישראל גלילי מכניס את החולצה פנימה לתוך הפה, ומבליך איזה, כן, כזה דבר. ואז שהוא ממשיך ושואל, רגע, וכמה טנקים יש לנו? סיפר שישראל גלילי מרוב צחוק קם ויצא החוצה. אליהו בן חור אחריו קם ויצא החוצה. אליהו גלומוב קם ויצא החוצה. הם צחקו, הוא לא בסדר, איזה מטוסים, איזה טנקים, מה הוא מדבר? והוא ידע טוב מאוד, הוא ידע על מה אנחנו מדברים. ובמבצע נחשון 4 באפריל 48 אומר בן גוריון, אנחנו עכשיו יוצאים למבצע נחשון כחלק מתוכנית גדולה, שנקראת תוכנית ד', אנחנו יוצאים לכבוש את הכפרים שחולשים לדרך לירושלים. למה? כי עבד אל-קאדר אל-חוסייני מנהיג כנופיות באזור ירושלים, הזכרנו אותו בהרצאה, אנחנו סוגרים מעגלים, תפס את הכפרים ואמר להם, אני שם בכל כפר אנשי כנופיות שלי, הכפר הגדול ביותר, כלומר עם הכי הרבה אנשי כנופיות היה כמובן בית מחסיר, לא להתבלבל, 350 אנשי כנופיות, ואמר לה, פלאחים, תרוצו גם לחסום את השיירה. למה כדאי לכם? מה זאת אומרת למה כדאי לכם? תגיעו לשיירה, תקבלו סקורז, תגיעו לשיירה, תקבלו מה שיש, סוכה, תחמושת, רפואה, מצב, מה שיש ככה. טוב, אז אור בספר התורה. כלומר, אומר, אז מתחילים להתארגן למבצע נחשון. תוך כדי התארגנות למבצע נחשון, לא היה ברור איזה כפר אנחנו הולכים לכבוש. זה גם לא היה, מעניין. לא מצאנו אף מסמך, ומי שמכיר את ארכיון צה"ל יודע שאתה לא יכול לפתוח כל מסמך, אבל אנחנו לא יודעים, האם הייתה תוכנית סדורה, היה איזושהי תוכנית כללית, לכבוש את הכפרים שחוסמים את הדרך. אבל אם היה סדר, לכבוש את הקסטל, ואז את קולוניה, ואז את סריס, לא, ממש לא. היה משהו כזה אמירה כללית, אבל אז קרה משהו, מה קרה? ילדים, זקנים ונשים התחילו לברוח מהקסטל. המידע היה מוטעה. ילדים ונשים זקנים לא עוזבים את הקסטל. כל הקסטל עוזב אותם, הם פחדו שהולכים לתקוף אותם. מבחינת ההגנה, מי שהעביר את הידיעה הזאת זה יצחק לוי לויצ'ה, ראש שירות הידיעות ההגנה בירושלים, הוא מודיע שנשים, ילדים וזקנים עוזבים את הקסטל. ולכן, אם נשים, ילדים עוזבים את הקסטל, זה אומר, הפרשנות של המידע המודיעיני הזה, זה אומר שעוד רגע הם הולכים לתקוף אותנו, כלומר הם נערכים לביצור. ולכן אנחנו נתקוף אותם, סליחה על הביטוי כאן, עם המכנסיים למטה, כשהם מתארגנים. ולכן, למרות שמבצע נחשון מתחיל ב-4 באפריל, לקסטל עולים ב-2 באפריל. עולים בשניים באפריל, קצין המבצעים של הגדוד הרביעי בחטיבת פלמ"ח הראל, בחור בשם אליהו סלר רעננה, עזב אותנו לפני שנה, 3 חודשים ושבועיים, אליהו בן קיבוץ קברי, אליהו סלר רעננה, זכיתי לשבת אצלו כמעט 10 פעמים, נחמד מאוד, סיפר לנו כל כך הרבה סיפורי פלמ"ח. אחד הדברים שהוא סיפר, זה אומר, אני רוצה לספר לכם, אתם כולכם דתיים, כך אומר לנו, כולכם דתיים, אמרנו לו, כן, בנות שירות, מורות חיילות, כולנו, לא יודע מי שומר מה, אבל כולם מבית דתי. ואז אני אגיד לכם סיפור שאני לא רוצה שיצא ככה. אני עד כיתה ד' למדתי בבית ספר תחכמוני בתל אביב, בבית ספר דתי. והרגשתי חיבור למדל ככה, ולכן תמיד בפוטש, ככה אומר, בפוטש מאחורה, תמיד לקחתי תפילין. תמיד לקחתי איתי תפילין. לא תמיד השתמשתי בהם, תמיד לקחתי תפילין. אמרתי, תשמע, מה שאמרת עכשיו זה סקופ. כלומר, זה שיש לי עכשיו הקלטה. יש לי הקלטה, אתה לא יכול להכחיש, של פלמחניק, קצין מבצעים, בגדוד הרביעי, חטיבת פלמ"ח הראל, היה עושה לרענן, שמספר שהיה לו ככה. רעננה יוצא לכבוש, הוא לא הרשה לי. רעננה יוצא לכבוש את הכפר קסטל. רעננה, מי שאל? כי הוא נפטר. רענן יוצא לכבוש את הקסטל, תאריך 2 באפריל 48, כובש את הכפר קסטל. לא היה שם כמעט אף אחד, כולם ברחו, נשארו שם כמה נשים מבוגרות, או בשפה של רעננה, חוץ מכמה נשים זקנות ומניות, לא היה שם אף אחד. סבתא שלא יכלו לצאת. מכאן, הפלמ"ח ירד, ההגנה תעלה. גדוד מוריה בחטיבת עציוני, יושב בקסטל, 5 ימים של התקפות על הקסטל, אנשי הכנופיות תוקפים, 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 וזה חשש שאנחנו רצים קדימה, אנחנו צריכים, מנסים להגיע לשיירה, תוקפים, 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 ואז בלילה שבין השבעה לשמונה באפריל, קורה משהו שהכריע את גורל מלחמת העצמאות. אנשי ההגנה, רעבים, 5 ימים בלי אוכל, 5 ימים בלי מים, רטובים מגשם, תשח הייתה שנה מאוד גשומה, לא לשכוח. אנשים עומדים כשהבגדים, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה מדהים, כשהבגדים רטובים בקסטל. הבגדים רטובים, כולכם יודעים, רובכם יודעים, כולכם יודעים, מה המשמעות של אפריל בלילה בירושלים, ומה המשמעות של אפריל בירושלים כשהבגדים שלך רטובים למעלה למטה. הלוחמים, חלק מהלוחמים, יש תיאור שהורידו את המכנסיים, שהורידו בגדים תחתונים,
כן, כי לעמוד עם, ללבוש בגד רטוב בחורף זה לפעמים הרבה יותר קשה, ועמדו שם באמצע ככה קורימים, נוקשים, אף אחד לא רוצה לעזור להם, הם נפלו בין הכיסאות, יצחק רבין במעלה החמישה אמר שירושלים יעזרו לכם, ומפקד ירושלים דוד שלטיאל אמר שפלמח יעזור לכם, כך הם נפלו בין הכיסאות, עד הלילה שבין השבעה לשמונה באפריל, בשעה 1:30, בלילה שבין השבעה לשמונה באפריל, מה שכולנו יודעים, עולים שלושה חבר'ה ב1:30 לפנות בוקר, תרצו לגע 4:00 בבוקר על פי גרסה אחרת, בסדר, אני רוצה להגיד 1:30, 1:30 עולים שלושה אנשים, שלוש דמויות. מי שמזהה אותם בעמדה שנקראת עמדת התהנה, זה בחור בשם, אתם מכירים, יעקב סלמן ומאיר קרמיול. יעקב סלמן ער, מאיר קרמיול ישן. למה? כי סבב שינה. ויעקב סלמן, הוא צריך להיות דרוך. למה? כי אין לו באמת כדורים בסטן. נגמרו לו הכדורים בסטן. אם קורה משהו, צריך להעיר את מאיר קרמיול. ובאחד וחצי רואה שלוש דמויות, והוא צועק לאחת הדמויות. אני רץ, כי אתם מכירים את הסיפור. הוא צועק לאחת הדמויות. יאללה, יא ג'מאל, למה? מי עולה בלילה? זה יכול להיות ערבים, בריטים ויהודים. יהודים סיכוי טוב, בריטים לא יעלו ככה, מה הם עושים פה עכשיו? וערבים לא עולים בלילה, אנשי הכנופיות לא תפקדו בלילה. אנחנו, היתרון הגדול שלנו בחלק הראשון של המלחמה, היה שווינגייט לימד אותנו להיות שהלילה החבר הכי טוב של הלוחם. ווינגייט לימד אותנו. אז הוא צועק לו, הלו, יאללה, יא ג'מאל, והדמות האמצעית מתוך שלוש הדמויות מרים את היד וצועק, הלו, בויז. ואז יעקב סלמן אומר, הלו בויז, זה כבר לא קריאה פלמחיית או הגנה, של אנשי הגנה, נותן מרפק ליעקב סלמן, למאיר קרמיול, סליחה, יעקב סלמן נותן מרפק למאיר קרמיול, וצועק לו אש! מאיר קרמיול מתעורר בבעלה, יש לו שישה כדורים, ארבעה מתוך הכדורים, הוא יורה למרכז מסה של הדמות האמצעית. רק יום, זה היה יום חמישי. כלומר, בלילה, זה היה הלילה, שבין חמישי לשישי, בין השבעה, סליחה, זה היה ביום רביעי בלילה, בלילה שבין השבעה לשמונה באפריל. בשמונה באפריל בבוקר מתחילות שוב פעם התקפות על הקסטל. ורק אחרי הקרב, כשהקסטל כבר נפל בידי אנשי כנופיות, הייתה שם התקפה מאוד גדולה, רק אז הבינו שהרגו לא אחר מאשר עבד אל-קאדר אל-חוסייני מנהיג כנופיות באזור ירושלים. הדמות שאם הוא היה יורש את דודו, הוא היה זוכה לגור בבית של דודו כאן מאחורינו. אני מצביע על הבית, על אחד הבתים של חאג' אמין אל-חוסייני שנדבר עליו בעוד שתי דקות. למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי ביום חמישי, מרדכי צלניק, מתחילה התקפה גדולה על הקסטל. והקסטל נופל. ויום למחרת, יגאל ידין שולח מברק, יום למחרת, זה יום שישי בשבוע, יום למחרת, שולח יגאל ידין מברק, עליכם לעלות ולכבוש את הקסטל, כל הארץ מחכה ומצפה. ולכן ביום שישי, בתשעה באפריל, עולים לכבוש את הקסטל. מי אמור להיות שם? רק קצת אנשי כנופיות. לא היה שם אף אחד. למה לא היה שם אף אחד? כי בארבע אחר הצהריים, בהר הבית, יש הלוויה מאוד מאוד גדולה, הלוויה הזאת היא קריטית למה שהולך לקרות לשיירת הדסה. תקשיבו למה שאני אומר. יש הלוויה ענקית בירושלים. כל אנשי הכנופיות יצאו מהקסטל להלוויה, הם לא ידעו שעד כאן חוסייני נהרג. הגיעו לגופה, חשבו שהוא נשבע, תפסו אותו, הביאו אותו. יצחק לוי לויצ'ה, בספרו תשעה קבין שהזכרתי לפני כן, כותב שכשהעירו אותו לרדיו ערבי, הם שמעו ברדיו ערבי את המילים, הציפור נפלה בכלוב, הציפור נפלה בכלוב. כלומר, הערבים, שני הערבים שברחו, שהיו עם עבד אל-קאדר אל-חוסייני, אנחנו יודעים איך קוראים להם, הם דיווחו שהוא נשבע, לא היה נעים להם גם שהרגו את עבד אל-קאדר אל-חוסייני. לענייננו, בתשעה באפריל קורה עוד משהו. אני רוצה לספר, קוראים שלושה דברים בתשעה באפריל. דבר ראשון בתשעה באפריל שקורה, זה הלוויה גדולה בהר הבית. 40,000 ערבים. הלוויה המוסלמית השנייה בגודלה בהר הבית, בעת החדשה שאנחנו מכירים. האם עבד אל-קאדר אל-חוסייני היה מנהיג גדול גם לפני שהוא מת, או גם אחרי שהוא מת? שאלה שאנחנו יכולים לשאול גם אותנו, על הרבה מנהיגים שלנו. הרבה מנהיגים שלנו הופכים למנהיגים גדולים, הרבה שהם מתים. שאלה שהיא מחקרית, אולי מישהו גם צריך לכתוב את זה בצורה יותר מסודרת. אני רוצה לומר, שורה התחתונה, אני חושב שהוא קצת, הוא אדר אחרי שהוא, כן? כן, קצת, אבל זה אני יכול להוכיח מכל מיני כתבים, אבל נעזוב את הנקודה. הלוויה של עבד אל-קאדר אל-חוסייני. הקסטל נכבש מחדש, והפעם לתמיד, על ידי כוחתיו, על ידי פלוגתו וחצי, של אליהו סלע, מכונה רענן, על זה דיברנו. אבל קורה עוד משהו ביום שישי, בבוקר. כוחות של
אצל ולחי, כוח של אצל יוצא מ... לא רחוק מאנקרים, כוח של לחי יוצא מגבעת שאול, עושים תנועת מלקחיים על כפר ערבי עוין בשם דיר יסין, כפר ערבי יחסית עשיר, היו לו לא מעט מחצבות שעד היום קיימים מעל שכונת הר נוף, היה מתפרנס טוב, חלקו גם חלק מהשנים היו קשרים מאוד טובים עם היהודים בגבעת שאול, לפעמים זה היה טוב יותר, לפעמים טוב פחות, לא משנה, אבל רצו לכבוש, כן, קיבלו אישור מדוד שאלתיאל לכבוש את דיר יסין. למה היה חשוב להם... טוב, למה היה חשוב לכבוש דיר יסין? זה ברור לכם, ברור לכם למה. למה לכבוש דיר יסין? הלו, אנחנו בהדרכה! כלומר, למה לכבוש את דיר יסין? מה השם, סליחה? מה השם אבל? כן, גלית. צריך לומר שני דברים. למה היה חשוב לכבוש את דיר יסין? דבר ראשון, כי גם דיר יסין חסם דרך לירושלים. דבר שני, כי דיר יסין היה העורף הקדמי של אנשי הכנופיות במלחמה על הקסטל. ולכן דוד שאלתיאל נתן אור ירוק לאצל וללחי לכבוש את דיר יסין. למה זה היה כל כך חשוב לאצל וללחי? כי אנחנו עכשיו, אנחנו במבצע נחשון, בוא נזכור את זה. דיר יסין זה חלק ממבצע נחשון, רעיונית. כלומר, אנשי הפלמ"ח וההגנה כובשים כפרים, אנחנו, זה משהו אחר, אנחנו היום, קשה לנו היום להבין כמה זה היה חדש אז, אומר ישראל גלילי, הזכרתי את המשפט, האימה הולידה את העזה והיא הולידה את מבצע נחשון. למה זה כל כך משמעותי? האימה הולידה את... סליחה שאני מדבר מהר. האימה הולידה את העזה, והיא הולידה... ההעזה! זה מה שאומר ישראל גלילי, ההעזה. למה העזה? כי מאז... משהו שלא אמרתי בהרצאה. בוא נאמר רגע משפט. מאז מרד והר כוכבה, העם היהודי לא עמד על הרגליים וקם לכבוש כפר שלא עומדים עלינו לחלותינו. כלומר, זה משהו משמעותי, והעצל והלחי רצו להיות חלק. העצל התקרבו מצד אחד, הלחי התקרבו מכיוון גבעת שאול, ושם היה חשוב שלא להרוג סתם אנשים. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה משפט שצריך לומר. ולכן, חוליה של הלחי התמקמה במשוריין שיצא מגבעת שאול, שבו צועקים לכל האנשים, אנחנו נכנסים, תצאו מהבתים, אנחנו נכנסים, תצאו מהבתים. יום שישי בבוקר. אולי זה היה הזקות של הר נוף, אני לא יודע, אבל מתקרבים ככה. המטרה הייתה, היה צריך מאוד להיזהר, היה מאוד צריך להיזהר שהעצל והלחי לא יראו אחד על השני. הסיסמה שנקבעה זה, שבט אחים, שבט אחים. וכשהם התקרבו, אז הייתה איזו תזוזה, וזה ערבי התעורר בבוקר, היה בעמדה, צעק איזו צעקה, האצל התחילו לראות, הערבים התחילו לראות, והתפתח שם קרב. מאוד מהר הקרב יצא משליטה. למה? בוא נאמר, אנחנו מאוד מעריצים את האצל והלחי, אבל בוא נאמר, לוחמת שטח בנוי, רבותיי, לא הייתה הצד החזק שלהם. הם לא למדו איך נכנסים לבית, איך יוצאים לבית. וכשאתה לא יודע לעשות את זה, לכן אתה מפגיז את הבית מרחוק, אתה יורה על הבית מרחוק, ואתה מפעיל כוחות קצת יותר ממה שאתה צריך. אני אומר את זה בזהירות, כשאתה צריך סתם לכבוש כבר. בוא נסכם. מסתיים הקרב, מאיר כפעיל שהזכרנו בהרצאה, איש ההגנה, איש הפלמ"ח, סליחה, מספר שהוא ספר את גופות הערבים, והוא ספר 256 גופות. עכשיו, ברגע שזה קורה, הסוכנות היהודית, בן גוריון, מוציא הודעת גינוי. אז בואו נראה מי מגנה. הפלמ"ח נתן עובדה, הסוכנות היהודית וההגנה גינתה, ואז כולם מצטרפים לחגיגה. מי זה כולם? הערבים אומרים, הרגתם 256 איש, טבח בדיר יסין. מה אמרו אנשי אצל ולחי? הם גם הצטרפו לחגיגה. הרגנו 256 איש. אף אחד לא הבין שכל הגורמים כאן, סליחה, היחידים שזה טוב להם הפרסום זה הגנה. כלומר, לאצל ולחי זה הולך להיות רע, כי הם יקבלו באמת גב קר או רוח קרה, כתפיים קרות לא להרבה מאוד זמן, עד הזמן, עד היום. מה זה עד היום זה? כשאני הלכתי והתמיינתי לקורס קצינים, הייתה שאלה, באיזה מלחמה היה הטבח בדיר יסין? אז כתבתי מכתב שלם על המבחן, וזומנתי לרעיון אצל המג"ד, למה התכוונתי? אבל בסך הכל מה התכוונתי? שטבח ברור שהאצל והלחי לא היו מאומנים, ברור שהם היו יותר מדי, ברור שהם גם ירו, הם ירו מרגמות כיוון בתים מאוישים, והם לא ידעו מה לעשות, זה אנחנו יודעים. אבל המספר 250, מי אמר את המספר הזה? מי שהכי פגע בו המידע הזה, זה הערבים. למה? כי מרגע זה ואילך, כל כפר שעלו, ויישוב ערבי,
שעולה הכוח המגן העברי לכבוש, מה הטראומה שלהם? דיר יסין, הם יעשו לנו כמו שעשו בדיר יסין. יגאל אלון ב-1950, שביסוד מפלגת אחדות העבודה, בא ואמר, מדוע הערבים ברחו מהבתים? הוא נתן שלוש סיבות. בלוד ורמלה גירשנו אותם, בחיפה המנהיגים הבטיחו להם תברחו ואז כדאי לכם לחזור, ובכל שאר כפרי הרי ירושלים, מה קרה? הם פחדו, דירי יסין, הם פחדו שאנחנו נעשה להם את מה שהם היו עושים לנו. הם פחדו שאנחנו נעשה להם את מה שהיו עושים לנו. אני רץ קדימה ברשותכם, מה היה התאריך? יפה. על פי המחקר החדש, אנחנו מדברים על בין 100 ל-106 הרוגים, שזה גם, אז כולם רצו להדיר. ספרו, הייתה ספירה כפולה, לא כל ספרו, היה רצון להגיד הם לא טובים. אבל בואו נרגע, ניקח את העובדות, מה קרה מרגע זה ואילך. מרגע זה ואילך, האש, כן, איך אומרים היום, לא להפיץ שמועות בוואטסאפ? היה את הוואטסאפ הכי טוב שיכול להיות באותו רגע. איזה וואטסאפ היה אחרי דיר יסין? הלוויה אדירה בירושלים. כלומר, כל החבר'ה הודיה באים להלוויה, ומה מעבירים מפה לאוזן? דיר יסין, דיר יסין, דיר יסין, דיר יסין, דיר יסין, דיר יסין. כלומר, הרבה יותר טוב מכל וואטסאפ. כלומר, מטרה מקובצת, וכולם עכשיו יודעים שהיה משהו בדיר יסין. זה היה ביום שישי בבוקר, 9 באפריל 48. כלומר, שבת זה 10 באפריל. יום ראשון זה 11 באפריל, ב-11 באפריל, זה מה שאחד החברים שאלו פה, אני לא זוכר מי, ב-11 באפריל עלתה השיירה להר הצופים, במסלול שאנחנו עשינו. עלתה השיירה, עברה שייח' ג'ראח, עלתה למעלה ונכנסה לבית החולים, הדסה. לא היה הר הצופים, אז נקרא לו הדסה. לא היה, אין כאן, אז נקרא לו הדסה. לא, רבותיי, חשוב להדגיש את זה, סליחה. חשוב להדגיש את זה, ב-11 באפריל יוצאת שיירה, רבותיי, מרחוב החבצלת, רחוב הנביאים, עוברת מה שעוד רגע יקרה רחוב מעבר מנדלבום, שייח' ג'ראח, ומגיעה להר הצופים. האם ראו משהו מיוחד? נושאי השיירה מספרים שלא ראו משהו מיוחד. בבית החולים ובאוניברסיטה, מי שהגיע בשיירה, ישב עם קצין בריטי, וישב עם מגנס, ראש האוניברסיטה, וישבו עם הנהלת בית החולים, וישבו ודיברו על מה אנחנו עושים. והקצין הבריטי, רבותיי, ב-11 באפריל 48, יום ראשון בבוקר, מבטיח שהבריטים לוקחים אחריות על המעבר להר הצופים, כי יש בית חולים, בלי לזלזל בכל שאר בתי החולים, כולם טובים, אבל יש אחד שהוא בית חולים מתקדם, מה נעשה? והוא נקרא הדסה. וכדי, בית חולים אוניברסיטאי, בית חולים שצמוד לאוניברסיטה. ולכן, רבותיי, ולכן הבריטים לוקחים אחריות. יש לא רחוק מאיתנו, בעוד שני בתים יש בת שנקרא בית טיבניוס, אנחנו נעבור אותו עוד רגע. הוא היה בית ערבי גדול ומפואר, איך שימש כבית הערכה, מלון. הבריטים משתלטים על המבנה הזה, עוד רגע נראה אותו ממש עוד רגע, משתלטים על המבנה הזה והופכים את המבנה הזה למוצב הקדמי הבריטי שידאג לזה שהכל פתוח. ולכן אין דאגה בירושלים. למה? כי מפקד ירושלים הבריטי הבטיח שהוא שומר על הדרך, ויש עדות. מה פתאום הוא מתעורר עכשיו? ויש, רק שנייה, שמה? מה פתאום הוא מתעורר עכשיו להחליט עכשיו ולשבת עם האנשים ש... אז מעולה, הרבנית יוחי, מעולה, מורת דרך בחירה. מה אומרת המדריכה יוחי? אומרת יוחי, ששימו לב מה קרה עכשיו. מה זה מה קרה עכשיו? יש מקום חשוב בירושלים שזה בית חולים, וכדי לעבור דרך בית חולים אתה עובר בכפר ערבי עוין. ואין, בתשח לא עוברים דרך כפרים עוינים. נכון, אבל מה היה שלשום? גם שלשום עברנו. והיו יריות, לא, והיו יריות, והיו נפגעים. זה במקרה יום לפני ה... לא, אבל זה שהייתה אתמול הלוויה מאוד גדולה בירושלים, התחושה היא שהעניינים מתחממים. כמו היום. רבותיי, אני רוצה, מה אני מסכם? 9 באפריל דיר יסין, הלוויה גדולה, 11 באפריל, שיירה עולה ויורדת, כשהיא עולה, היא מקבלת הבטחה מקצין בריטי שאנחנו נהיה אחראים על הדרך. ולכן, אנחנו מתחילים ללכת עכשיו, ולכן השאלה שצריכה לנקר לנו בראש מרגע זה ועד האנדרטה, כולל באנדרטה, רגע, אז למה הבריטים לא הצילו 78 יהודים? ואם יש אצבע מאשימה,
זה לא על ההגנה שלא התארגנה כמו שצריך, זה לא על זה שאולי לא הייתה מספיק תעוזה, זה לא על דוד שאלתיאל שלא הבין שהוא עכשיו צריך לשלוח כוח לחץ שערה, זה על הבריטים שהבטיחו וישבו פה חלקם, חלקם בחיבוק ידיים. מי כן, מי לא נדבר. רבותיי, הודיה, רבותיי, סליחה, רבותיי, נכון, אני אזכיר את מה שהוא אמר, אני אזכיר, הודיה יושבת מאחורה ואומרת, אביחי, אתה הבטחת שעה וחצי, אז בואו ננסה קצת, בואו נתקדם, אבל אני אמרתי שאני אומר, בואו בבקשה. אביחי מושכר ישראל גלילי, ומישהו מהמשפחה שלו בכנסת. לא, כראשונים, לא, גם לא. עינב גלילי, עינב גלילי. עינב גלילי מה... שיוצאים מהחניון, ואז... אבל אתה צריך לתזור, כי אתה גם יכול היום.